פסנתרן ומלחין. אני חבר של רובי, ואני שמח לשתף אותו פעולה, לנגן את החומרים שלו איתו, ללוות אותו, כי יש לו כתיבה פשוט נפלאה. כתיבה והלחנה, ואיכשהו רואה וחושב את השיר. אני מאוד מתחבר לזה. באהבה גדולה אני גם מנגן אותו, את החומרים שלו, איכשהו צריך לקשיב לזה. שמחה מפחדת. תענוג, תענוג. ערב מלא מוזיקה נפלאה, מקורית של רובי. הרגשתי בבית כאילו אני כבר מכיר את כל הדברים, למרות שאני לא מכיר את כל הדברים. אומן מלא ועגול. תודה לרובי שזכיתי לעשות איתו דברים וללוות אותו.